יש נוהגים לומר בעת שוטלים עדיין מים אחורים חובה או יחיד או רבים מלאכי כרבים מנוע סתקי ועולם מתקי וכתי המחול מאחורי המחולי כחוזיל מים אחורים מקנויה תורם מכחוזיל מות שמגיעים מים אחורים חובה אגב נגופתי אגב תוכלתי גלו נקרתי נוגלה לו שלא בתזל רבתי בדוד שי חוזי עבדי מים אחרונים בשעס בו עסקי יחיד ורבים הלכה כרבים מנה שווי עדין אבנו גלודי זקון כפשר דה מנה שווי יתן זווי צחוזי תו דברי תורו גופתי פה נדע Вот такой это правило оставил, вот там кучер гасит, вот там кучер гасит. Там проблема ходит, смог ты рассудим. Я хана кучу дошу вам. Всегда тора мика вот там, который мика кучу дом еще, дивре тора кучу дошу вам. Чхе? Яхид в рабим, алаха ки рабим. А именно меги, ходит как будто мы с тобой тора хондим. Тора кучу дошу вам. Яхид ки рабим, Один и общество, моль. Один и множество. Один человек имеет больше людей. Это Аллаха, большинство. Закон идет по большинству мнения. Примерно, я кто отдаю тара, но кто отдаю тара. Кто в Аллаха мечо, бакимиро, где большинство. Поэтому, яхид ве раби, один и множество, Аллаха, карани. То ходи, дюре турок, ждошни. Тоже, по такой же турок, меги, болишь, рухомбе. מים אחרו חובה גופתי, תוכל דברי תורה קרדי. אה, תושא זה. דה, דה. במחורה במועד שמפתן, נון תוקם יקדן, נון תורכה, יאורי חמיך חונדה. דברי תורה. דברי תורה סטו פרוצנטובי. דברי תורה הוא נסגי. פה ידע, וזה כל תורה אדם בעד אחוז מיוחרה בו יד גוי, כי דברי תורה בולגם זה נאחוז, אתה קורא סגי יחסה דוסר. אתה פיידנו, תרי מינותי, דברי תורה. יקת עליך גוי, דברי חונדה, חונדה, מאוד דינם נכונדים תורבה, חודתו, תאורה הייתה מצווה כאלה בולי כאן תורבה. חס ושלום אגד בולי תו בולי שלוחון בגב זה אגר, גוי הכתו השלוחונים מורדו החורדי. אגר גב זה אגר, השלוחונים בולי עולם חורדי תו. באמת, מים אחרונים תלעים בכל מיני משקים, חוץ מיין. מים אחרונים בה, תורם יקין ליבוי מביא, חו אוב, חו סוג, חו צ'ק חוי. פשוט מוז'נה, בגר זה, מיו. ועדים יותר במים רואים לשתייה. וקצת מדבץ, אדם שואל אוב כתי, אובי מנו שתי כתי. שלמה זה אופית. ולתן לתן המים האחרונים במים שנשארו בכוס לאחר שיסיים שתו. יו אמו, אוב לשתי חוזר, אסטלסה אתם, נמושקה אסטלסה ודה, תוזה מוזה זה, כמו דלם סובות דלם, תוזה מוזה אין פרובלמה. אני אקטר סובות כאילו, מוזה תוזה? יבואי מוזה. מוזה, да? Вот какие проблемы, это тут все халалом удар горцовки. Да. А так можно, им проблемы. Понимаете? Что человек, то хозяин, который можем пить его, это стоит деньги, стоит. Есть он время, что Миша Маалер Бадерех, Лахатхеля, но и хал, эла им кен, йодеа, жидло, маим, о шар, мошким, где литол, маим, ахорурим. Дорога, халфами, он трогим, ты когда идешь дорогу, рафсот, и мехайки, ахот хурим. תור כמיון אגב מגון, בטור מים אחרון נבושה בו, אמתרה אוכל נוכלי בו. סבוי נטו מניה מים, אוכות, איבי, ודה. ודה. עשו דזון תפייטי, פקן נדו את הוודה. טעם נית ודה, טעם קושת. כשאין לו מים או שעור משקים, אם ידע שאין לפניו, במקד ארבע מילים. וסנטו, נו נוזין מפייטי, צ'תירי מיילה. אידי צ'תירי מיילה, תודה, טעם פקושי. 6 километров. 6 километров. И я к ним сам рад. О, поэтому... Вот Мазарода, Мишка, Мушнаку. Окей, чё, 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 То, что я говорю, но хордам бы, то есть по такой правилам.
אוקיי, אומי אחד שאומרים שאין מים אחרונים נוהג בזמן הזה, לפיכך המקל בזה לא יכול לך שכלה שאין לו מים או שום משקים למים אחרונים, יש לו מסבור. אתה לא מכיר אגר הוב, דולה אגר נשוי אגר, מים נאופתי אגר, חיים מגוד, קוקה קולה, פוקה קולה. אז העולם הוא קולה. איצ'ריץ. איצ'ריץ העולם. חיים מגוד מלח, שקור דנגי. לא עורך דגוי. זה ניווכן ניפלג'י. לא, לא עורך דגוי. מים אחרונים говоришь, и מים אחרונים חובה. Правильно? Не, ну, как ты говоришь, мим ахрон хова. А мим ахрон хова, это мим ахрон хова, руки помыть, а потом после этого мим ахрон хова говорить? Не, это слово, это мим ахрон хова, значит, доходим, мы должны помыть руку. И все. И все, что-то на уровне там, да. Без хова не надо, просто мим ахрон хова. Не, ну, же говорит, мим ахрон хова. Не, а мим ахрон не надо говорить. Мим ахрон хова. Не, мозгой, мим ахрон хова. אוקיי, זה כך. ושיום החלטו ינקה אדם באפר או במזה דינקה. מעיקר הדין מוטל לבורא ברכת המזון בעל בעת שאוכלי שהכלי שנטלו לתוכם מים אחרונים מונח לפניו על השולחן עם המים אחרונים. בכל מקום טוב לנכון מדין החיסוד להשיג את הצלחות עם מים אחרונים שבתוכו. בעת הלכה המזון, אל מחוץ לשולחן, תראה מי חוזיר, מה דעשו משנה בו לכאן תורבה? חוזיר עם טבח צבא או עם אחר מסג, טבח צבא. מה נותן לבוא לו גם מי, אבל אברור עמי. הוא אומר, דפס, אבל אברור איתו, אבל לכאן תור. עמי מה אין אחר מי? מה חוזיר? יא דון טבח צבא שתם, יא דון אוף טוב, אבל שתם, כגוד, ככל בו לודו, שקי נבלה. אברהם נעורך בתרטר, וניסה אותו דה. שואל, מים האחרוני היא אובי כי אברואי דיאבל אובר. דיאבל. אובי כי פתוקה ממון המים באובר דסטון פרומירי. שום מושן דיוז. המין הפעד משום מוקיין מתוקה. דה, אין פרובלם. לא זווה. שודר, שוב שוב שדה. את שואל נקטר איזה סטקן נעיל סט סטקן נביט, איתי מושבוד נעזר. לא, תראה, разные артисты есть. Разные артисты есть. А модель в Мела, окей. Эль, давай, давай, петли, бед петля, мои мои хорны, мы давай, мы хорны в зону. Только ходили, дальше шти, мои мои хорны в ти, бо я гану зибу. Все, сразу, на борек бе, на борек бе. Царей, ла смех, ла бараха, ла тля, мута, ла цель, ла тихед, ла хер, ведбах. Можно пойти в другой комнату, дальше там бе. Да, хорецки, то им сразу шуи. Можно пойти. А, люхо, бай, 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 Хочешь, можно туда пойти, но Оскана в штамбе. Понимаете, можно. Туалет нельзя? Туалет нет, Оскана. Туалет это другое, совсем другое. Поэтому он говорит, когда я лету ли даем, когда я шлю уже, я гом, галм, это сразу аварха. Приказ Амазон, и все. Я еще на агим, но мар кам, пустаким, бенетай, даем, что мы маем охорлим, валех Амазон. А, чанхер, олам, астаки, авар, мегун, посуд мегун. Чува, чай в там уже пошел, бе. Послуг это как будто ходит тут дверь Тора Гарсали. Послуг от Тора, понимаете? Харк я минок, мне кажется, карам игра. Примерно порция их мекуна, Малекон их мекуна, Мухорья их мекуна, понимаете? Али Мухорья мекуна, Мизмуна Довида кай мекуна, Бахтин нон хурдам, правильно? Нон мекуна Мизмуна Довида кай мекуна, лекин. Не обязательно, да? Не обязательно. Кино кое-как мехонан, но мехонан, вахти майо и мегран мехонан. Понимаете смысл, да? Пеша майо. Пеша майо. Пеша майо. А мы же это говорим. Пеша мру. Тоже же? Нет, то это, в дову шамру. Он без мор. В дову шамру. Понимаете, лифи кабала, лифи кабала, майо в досегите, бал хоним зон довид. בד בשום בלי ישראל. כמו בחורובת מקרימו. פשענו מקרימו. פשענו. מלוי דובי, עדון, איתר למדים, אותר שמתים, כולה שמתים, סירה שמתים, תקשר מתים, אבל מתי. כמו לשעודי אישית. דה. כנו משקו פריאקו, פשענו, פשענו. אבל זה מזמור, לדובי דה אינדי חונדה ורפי שבא. בוא חונה לרפי חונה נה. לא, אבל דיגה אינדיגה. אינדיגה.
Боятся сами ДБС, пешконту. А на тебя даем, сразу хамут стехминорец. ДБС. ДБС. Поэтому я дома так делаю я. А вам бьем хона, беру, за нам ду, рукой дает мое, я получаю два руками, переведу на правую руку, делаю вот так, и начинаю мизмонодово читать. Мизмонодово читать кончил, шоу в Исраиле. Все. Это до этого? Это до этого же? До вино это? А мизмонодово читать, моя вот а? Днем, это на днем, что вы имеете ночью. Я мои руки не беру, потом когда на плечо беру. Да, поэтому говорю, я лучше возьмите, когда в руках плечо находится, мизмур Адовик он это. Понимаете? Написано сюда. Дай мне сюда, покажи. Белый сюда. У вас сюда написано, мизмур Адовик, ставь, кто мои руки. Две руками, он кандидат. Больше белый, это сюда. Белый? Мой, дай, пожалуйста, мой. Белый. Я больше не писал на всю лень. А? Окей. Я мог бы мекло векабель я козы, потому что я дал мне адам ехар, чефти мо, рос мне хезик. Батики, то я хонди уже, шитхай, а мы же хонди. Рос мне хезик. Дудаста майор мегри адиода. Закон. Да. А Шергама ху им сирену на яд бешет до. У ям бам бутву дали электибация. Ту ям бам дали электири. Ви асеет асамол шелом нас. Ват лев я мегри будет держать на правой руке. Ва ахарках им узог маим на кос. Бат ва сейте кабл омети. Ва мезег те еш роша памим. Ва то шезейс ву. Я сам мезег. Ва ахаритен эйнов бен בין לשבקוז, ויחווהם בסקלות עין ימין. זה מיוא גיטי. פראבוס, גלזה מסמטרי מיובה, איפסמטרי יודקה ווקה. פראבו גלזה מי, דורי מיובה. פתום זה לוי גלז, פסמטרי כגבות תם נפיסנה עוד יוד עודה עוד ווב, נו מי השם. Понял, да? Тоже, да, тоже. Да, слева. Салют, а? Тоже такой же, но мя тоже ютхилов. Да. Устаклюн айн смол. Окей. Устакель ала мецен бейен бейхавен мецах бегамателя ацнаха. Тоже, Тони Агар, посмотри на лоб. Лоб, это сюда. Ешну агим ломар мизмора Давид. Сейчас вот здесь мизмотан Минхак, мизмот Давид, сейчас говорится. Минхак. Поэтому ходил, он говорит так. Подъедь, Йома Шишвахула Шамай Волец Хольцова, эм проблема. А счет вино можешь спросить? Да. Подавать, если кто-то должен подавать, и говорит, нет никого, жена. Сам берешь. Сам берешь. Если она может, может дать, если чисто? Да, сейчас, если не чисто, нельзя. Если не чисто, нет. Если говорить, нет. Они же сам подъедут. אוקיי, ברוך השם, אבקות חורדים, מים, אחורנים, עוזים ודורים עליך, בדי נבורך, בד אודם, תון האגר, מיוג דבו, ברוך הגויה. הנה נגון, כוס, ברכת המזון. נומי אי, סטקן, ברוך הוי נבורך. שכה דילו יצאת. ויש הנבורך, אומר לכו, בדי נבורך. המנהג כיום ברוב המקומות שאין מברכים ברכת המזון על כוס היין. אם לא מנהג, נמי פרה. ניקש ולו בדבות ובינה בדיעה וחוד בה. מנה נמי פרה מה? כי תחת דרך. יחו אותם בו שמושת זה עוד. אפילו כשאוכלו שם שלושה ועושים זימון. דעת שאוכל סק עד שתי זימון. העורך שאכל לי משנה גבותי. אין לי אבי אז מה יושתם בה? Ты не обязан. Барим это ночь. Махнул, что базом на ма. Нагим на хуй, мы срахим коз, шельчи. Того на браха. Окей, я говорю, мы хуи. Да браха ваши. Что я браха делал, мы еще ходим. Ду браха делал, мы еще ходим. Шехи браха. Я к тебе прияги в миги. Дима, а что я лаги в прияги в миги. Хо, мяфтава. Хо, шабот ба. Нахо, нахо, дверях, зонак.
שלא לבוא לברכת המזון ויחיד על הכל. זה כי קבלה מיוקי עוד מטענו נגויים ברוך הוא. כי סייקת בו שהגר, גוי. בו שטרי צלווקה. שטוב תים יש פרווה נמורה שחל משנו גבריש. עדין, קבלה גבוה נגברי. נגברי. אם בכל זה הוא רוצה לשתות יין, אין לו להרוץ בכוס בידו ובשעת בכך המזון. אגב יכול להיות בו מיון או שהגר, חול נגיד מגוי. וכיבדתי רק נבורי בו, מיד עושה גיל. אנחנו נבור רק נגוי, בת גיל, צהורי ברנם, שר. אמכי מו, את הכיבוד הוא חוזר, ואחר בלכן המזון יבורי הגף עם אשתה בת נוסן גיל. לכי בבחתי בוודאי אגב חוצה את עודם בו שהגר, ותרמת הוא זה, בו היה זיות פסקונו. שבע, בלוס רוקים, אני נבורך בך, טוב, ברכוי, חוש, סייב משה, דס מגיני, בד מוגעקחוי מוהגני, טוב, אחרשו מגיני, בד ברוך המגיני. זה אביזדנה אלי מוז'ן דירות? פתאום כולם. זה אביזדנה פתאום כולם. כן, דירתי בפשו ורימה. כל של ברכה המזון אינו אילת של יין, ולא של משה משקים. אותו מגיני חוזר, טוב, כאגם מהיוב עושה, בקניאק, בערבה, פתאום איתוני. בת יאב חוד בנה, תוק גם היום. סופצ'י. אם אין יין מוצא ואחתו מקום, ושחל או שר משקים חבי חם במדנה, מברכים עליהם. אגר חוזים מיון לסם שר בה. תוק על אחדי וסקי. נגו. מושנה גברי. סברי מרנה, שהכל נהיה ברור. נו, תדורזים ופית, חוזר ועושים שתי גרם. это не проблема. Агатония, агат мушор божа, агат мушор ноги. Агат мушор на мушор на ноги. Поэтому до корня стал лучше. Мой вопрос один. Да. Вы это сказали, надо 3 капли воды в вино добавлять. Да. Мы не делаем? Или у нас уже разбавлено вода? Сегодня наше вино уже, она уже не все, но хорошо делает. Чисто. Да. Делать. Возьми это жарилку, уже жарилку. А. Смотрите, она уже 3 капли сама упадет туда. Вручание. Это секрет, сот. Кабала? Кабала, да. Но сегодня, это сегодня у нас, это май уже вином Олдора. Поэтому если не сделать то Грона Карли. Даже Грона Карли, на Гроне стоим. Просто это сот. Ла, ла, мелки ходзе, хамне как будто ма ходзе, ширин кардам бе. Ширин кам ба, лам тик. Ец, шакоз, е, лопагум, шефтик, мор, как шим шабот бе ту, рой шабот бе. А, что к чему шабот, рой шабот бе. Пьоле, шак шкастаги не стак, пьоле, майон уштаги не стак. Тож такой же, бе, лак на воре бе. Имеется в виду, пьоле, уштаги, кифтаги на больше, майон уштаги на больше, новый майо. Я ходил майо, а стак куэлла, мон дей болишь, мяно зи. Можно? Да, это можно. Понимаете, поэтому можно. Хорош. Нужно деньги, а мондак. Хоть амбук фильм это Больше меня нужны. Деньги. Даже одну каплю. Освежить мне в тенку. Освежить. Поэтому то, что мы берем, мы берем, бебе. Я брит мило, мы говорим, что мы берем, мы берем, мы берем, мы берем. Что дюйм берехо дара. Дюйм берехо, берехо, вино, бошат, боят, боят. 100%. Нужно сделать тикун, лимон. Лимон, то, что вай. Я теперь буду чекать, бо майо, ага майонез, ага. Воду. Ту ходи, а мне тикун карди, поэтому гэд можно. И воду наливай на майо? Да. Если нет. И кабель, а кос, ты ядав, шли хели варей, лазер, сот бояд, и мит, шайфу тима хозина ухози, одан бояд, дудаста мегре, мегре на право. А, одам и леви, чили вша. Им я хой лахзует кос. Ага ту хос, тон, ага нам бур, мам бори, דעתי פרווה דסגרה. פרימטי, מכל אדם, אם חושש על ידי כך ישפור, אגב חוזר מנמד אותנו מי לזה. לדעתי, אם יש פרווה דרזה יבוא, נלא וסתרנה. תקים ברחוש, את הפרווה וסתרגם. יש נוהגים לזוג את הכוז או מים קודם ולאכל מזון, שאופתים וזה. מנוהג הסתרגים מנהג, לא נשפיח, שום מנו זה פשענה בורך. ושום מזוגים מאותו וברכה הארץ. בו עסקים בערכי וחתקים ברכות דולה, ברכוי אורץ, מגיד תמתו שנריבה את ריקבלי, שאומר עד, ויש שום רכים על כוס היין חי, ולא מזוגים אותו במים, יכנו עסקים, אונומן הזה סבסם, אני מתי, תלו מגיד, על השודדלי, שתותי ואודוב. אז
בסדר, רבותיי. מותר לברך ברכה מזון על כוס יין וכוס עשוי מנייר או קרטון. הדנה זוהי. מוז'נה, תוז'ה נברך גופתם בה, אין פרבלמה, אין פרבלמה. נבוא שהגר, מוז'נה. ומי החורף שנוהגים ללך עם הכפפות, נכון להסיר בעת שתופים בכוס. ליקי חוזר זה מסתום, הוא חנוק. חנוק, יח! תודורי חוזר, פריצת כדורי. חוזר מהיועד מקטנבה, ועד נראה ועד קשי. ועד פול נעשה בו יד, פול דושה, בולי, תסת בה. תקדם יש פרעה, נדע, אני זה, בואו זה אומר, רבי חנניה, בן שם גוף.